מכתב כתבה ריקי זקן. היום התעוררתי, בכלל לא הבנתי אם חם לי, אם קר לי. זה היה קצת מוזר, השמש קרצה, הענן שר. לרגע חם, לרגע קר, לא הבנתי שום דבר. הלכתי, יצאתי, לשאול את הפרחים, בוודאי הם יודעים. הם יוכלו לגלות לי, הם יוכלו להסביר, מה פישורו של מזג האוויר. לא הצלחתי לבחור ולא לקבוע, האם לקחת צעיף, האם צריך חובה. זה היה קצת מוזר, לרגע חם, לרגע קר. נחלי אלי עבר. הפרחים ידעו לענות, הם אמרו יש לנו ארבע עונות. תמיד לפרחים יש את כל התשובות. תמיד יש לנו ארבע עונות. דקל בסתיו כתבה ריקי זקן. דקל התעורר לו היום ברוח שערה. גם הרוח התעוררה והאירה את דקל. והוא נע מצד אל צד, ומה פתאום וכיצד מאירה רוח דקל אחד. וכיצד זה דווקא עכשיו החליט להגיע גם סתיו. זה סתיו שהביא את הרוח, וליד דקל בא נחליאלי לנוח. ושיר סתיו במקורו, שר נחליאלי, מנדנד את זנבו. ודקל שוכח, לרוח סולח. דקל שר עם נחליאלי שיר שמח. רוח סתיו כתבה ריקי זקן. רוח סתיו בארץ, ואני חולם עם הרוח על נשירת התפוח. אני חולם על חצבים, איך בסתיו כולם צצים. איך מתוך חלום אני מחייך לעצמי. צצים, צצים החצבים,
את הסתיו הם אוהבים. רוח סתיו בארץ ואני מתרגש, חצבים פוגש. נושר בכל הארץ, נושר לו הזית, נושרים גם עליו. יש נשירה בכל הארץ, המבשרת בואו של סתיו. בין חצבים ישנים שבלולים, בעלי כותרת מתחבאים חברים חדשים. צצים, צצים החצבים, את הסתיו הם אוהבים. רוח סתיו בארץ, ואני מתרגש, חצבים פוגש. שיר לרוח, כתבה ריקי זקן. יצאתי החוצה להרגיש את הרוח, והיא נעימה. הרוח לוחשת לי באוזן מנגינה. ותווים לה דורמי, מי בא לשיר עם הרוח? מי בא לשיר עם מי? הרוח נושבת, פנים מלטפת, ולא אכפת אם היא מעט מקררת. הרוח לוחשת לי באוזן מנגינה, ותווים לה דורמי, מי בא לשיר עם הרוח? מי בא לשיר עם מי? נחליאלי מתגלה לי, כתבה ריקי זקן. נחליאלי ושמו אלי, מתגלה לי ונראה לי. ממקום רחוק אחר, סיפורים מגיע לספר. נחליאלי ושמו אלי, הסתיו הגיע, הוא קורא לי. אלי, אלי, נחליאלי, אני קורא, והוא עונה לי. נחליאלי קופץ לו עכשיו, שמח בסתיו. היורה ואני, כתבה
ריקי זקן. היורה, פתאום הוא מתגלה, עננים אפרוריים והשמיים אפלים. ציפור מסתתרת, ואני ששואלת, מתי השמש חוזרת? היורה, גשם ראשון השנה, גשם ראשון לעונה. היורה, שולח ריח, את כולנו משמח, כל חי וצומח. היורה, גשם ראשון של סתיו, סתיו בחלוני עכשיו, סתיו דופק בגב. ואני ששואלת, מתי השמש חוזרת? היורה יורד, ראשון בסתיו, מפיץ ריחו הטוב, ערב, עכשיו. סבא, אקליפטוס, כתבה ריקי זקן. סבא אקליפטוס, איזה סבא טוב, נמצא תמיד קרוב. מרשרש ושר איתי, אקליפטוס ענקי. סבא אקליפטוס, איזה סבא טוב, מטטה אלים לרוב. שומר שיהיה נעים בסתיו ובאביב, סבא אקליפטוס הוא סבא חביב. בכיסו תמיד תמונה תרופה, לסנאים מקורב ולציפור היפה. תמיד תשובה בפיו, סבא אקליפטוס הוא סבא נדיב. מוסר טובו לכולם, ריח טוב ממלא בעולם. ניחוח מיוחד של סבא אקליפטוס אחד. חילזון וחיפושית, כתבה ריקי זקן. חילזון וחיפושית הכירו בין ברושים, הוא מתח משושיו, אמר שלום חיפושית, מה המצב? החיפושית נרגשת, כנפיים אדומות פורסת. נעימה עוד חילזון, אומרת. נחמד בין הברושים, חילזון וחיפושית שם, מטיילים. וקרן שמש, אותה מובילה, תמיד אל קו, ההתחלה.
שביל תפוזים, כתבה ריקי זקן. שביל תפוזים ושלושה ילדים משחקים מחבואים, מספרים זה לזה סיפורים כתומים. שביל תפוזים ואישה נחמדת, תפוזים היא קולפת וקולפת ולא מתעייפת. תפוזים, שלושה ילדים הסועדים העיקריים. האישה קולפת והילדים זוללים. תפוזים, וליד השביל ישנו נהר, שם יושב לו ילד ונזכר בבית בין ענפים של עץ התפוזים. טיול בשדה, כתבה ריקי זקן. בואו ואקח אתכם איתי עכשיו לטיול בשדה רחב. בשעת בוקר מוקדמת, עגלי טל עודם מנצנצים. עגלי טל בין עלים, יהלומים שלי קטנים. בואו נתבונן בשמיים, נתפלל עוד למים, נתפעל ממראה עיניים. אם תסכימו ותבואו איתי לטיול בשדה רחב, הבטיחו שתשמרו על רקפת וקלנית. הבטיחו לשמור על פרחים מוגנים. אם תצעדו בשקט, תוכלו לשמוע אותם מנגנים. בואו עכשיו נצא לשדה רחב. ספרו לי על ריח צץ מתפזר אחרי הגשם. ספרו אתם מה הרגשתם, האם התרגשתם. ספרו האם לטייל בשדה אהבתם. האם הריח נעים? ספרו מה אתם מרגישים בפנים כאשר אתם יושבים מול הפרחים. וספרו לי רק בסוד, בלי שאף אחד ישמע. האם שמעתם את הפרחים לוחשים מה נשמע? עגלי טל עודם מנצנצים. עגלי טל בין עלים, יהלומים שלי קטנים.
בוקר מעונן, כתבה ריקי זקן. איזה בר מזל אני, התעוררתי וראיתי עננים. ענני נוצה, תלויים, עננים לבנים, בשמיים, כחולים. איזה בר מזל אני, כי בדיוק הגיע רוח, נשבה בין ענני הנוצה שלי. וכעת הם מטיילים בשמיים כחולים. איזה בר מזל אני, בדיוק השמש החליטה לצאת לומר שלום לעננים. איזה בר מזל אני, ראיתי עננים לבנים של אושר כאשר השמש יצאה הבוקר. איזה בר מזל אני, התעוררתי. גשם של שמחה, כתבה ריקי זקן. חסד השמיים הנותן את השמחה. אני אשלח מטר של מים וכך נע המבוכה. אם יבוא מטר גדול, מטוב ליבו, הכל יכול. ויפלו המים על ארצנו, זה כל רצוננו. חסד השמיים הנותן את השמחה. יוצר התבונה, עושה הנפלאות. הגשם יעצור את הדמעות. כי את הזמיר הגיע וכל התור נשמע. חסד השמיים נותן את השמחה.